שמחים מהדרך שאנחנו מתקדמים ושואפים להמשיך ככה. לא מספיק 0-0 למכבי חיפה. אמרתי, אנחנו מאוכזבים מהתוצאה, אבל צריך לא פחות הדרך ולא פחות חשוב הדרך, ואני שמח שאנחנו לאט לאט מתחברים ו... אני מקווה שנתרגם את זה לניצחונות. כן, אני שמח שאני מקבל דקות, אני מקווה להוכיח יותר, ואני רק צריך יותר לתרגם את זה לשערים כמו שאני יודע, ואני מקווה שאני אעשה את זה. כן, המטרות שלנו השנה זה כרטיס לאירופה וגם הגביע. שוב, בבית אנחנו יותר טובים, אני מקווה שאנחנו נתרגם את זה לניצחונות.